אז מה קורה חברים, כאן איתן עם דגי וברוכים הבאים לעוד סרטון, והיום אנחנו בפרק השלישי של צ'אצ'ל! יפה! חברים, אנחנו ממשיכים בסיפור חייו של צ'אצ'ל מתוק אהבת חיינו אחרי הדובדבן המתוק והיפה שלנו, אז צ'אצ'ל! מה? אנחנו ממשיכים. כמובן שאם לא ראיתם את הפרקים הקודמים, פרק 1 ו-2, לינק למטה, תנו בלייק כבר מעכשיו, למה? כי ביקשתי! ותירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. עכשיו! אנחנו ממשיכים. אוקיי, אז יש לנו פה דובדבן, קונחייה וידית. בוא נלך על הידית. על הכי לא קשור. חזק! לא, זה תקוע, זה תקוע. צ'אצ'ל, די, אתה לא כזה חזק, תפסיק. ניה, ניה, ניה! אמרתי לכם, הוא לא מספיק חזק. אז בוא נלך לדחליל, לשבלול. קדימה שבלולי. הולי שיט! נעים להכיר גם אותך? וואטה, אוקיי, אני קצת מפחד אבל נלחץ עליו. למה שאני אתן לו לאכול אותי? בוא נעשה סמיילי שמח. כן, זה בעד. ביי. או! וואטה פאק, נראה לי נכנסנו לעולם מקביל. או, או, שטיח אדום זה יפה, שטיח אדום זה יפה, בוא ניכנס. נכנס, נכנס קצת של... או! אכל אותנו הרגע שטיח אדום, אוקיי? או! מה זה פאקמן? וואט דה פאק, פשוט משחקים פה פאקמן! אוי לא. אוי לא, לא, תחזיק את זה פה! לא! הוא בא, פאקמן בא! אוי לא. פאק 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 פאק. קץ! אוקיי, הוא בא, הוא בא, בוא, תתכונן, תתכונן! אוקיי, אוקיי, התחלנו שוב, התחלנו שוב. קדימה, קדימה צ'אצ'ל. אוקיי, אוקיי, אוקיי! קדימה צ'אצ'ל! יפה! 5 stars indeed! בום, בום, בום! אוי, שלב 2! בואנה, זה ממש פאקמן, אני לא צוחק אפילו. אוקיי, לא יודע מה זה, אני לוקח את זה. או! אוקיי, זה מצוין, זה הפך את הכל לשטרונגלרים. בוא נזרוק סתם מילים, ו... נהנה מהם. אתה יודע, שפלוקוס, איזה מגניב. או לא! לא, פאקמן לא, בקבק גם לך, בקבק, אוי לא, אוי לא! אוי, סוגרים עליהם! אוי, קדימה, קדימה, אחרונה! וואו, זה היה קרוב, 5 כוכבים! אומייגאד, שלב 3, זה מתחיל להיות מוגזם! למה זה הפך למשחק פקמן? הנה זה בא, קדימה, פליז! 5 כוכבים! בום בום בום! והנה המדליה, חברים, אני די בטוח שזה השלב האחרון. אני מעתיק אותו כאילו, הבנתם? יש! זה השלב האחרון! וזה פשוט לא קידם אותנו לשום מקום. טוב, אני לא הולך ללחוץ הפעם על זה, אז בוא ניתן לו לאכול אותנו. לא, לא, אל תהפוך אותם לבניין משחקים, בבקשה לא. זכיתי במדליה אחת, ואני יכול לקבל פאי. אוקיי, פאי, עוגה. יפה, יפה, זכיתי במדליה. אוקיי, אז כן הייתי צריך לשחק בפאקמן. אוקיי. וואט דה פאק! אני חושב שאנחנו צריכים עוד פעם להיכנס לתוך השבלול חברים ולהשיג עוד מדליות, ואז עם המדליות אנחנו נקנה דברים, אין לנו ברירה. יאללה, פנק אותי מותק, פנק אותי. אוקיי, עכשיו אנחנו משחקים עם... איך חצי... או! איך משחקים? או! איך אני משחק? או! אני משחק עם החצים! איזה מגניב! מה אני אמור לעשות אבל? אוי! בוא ניקח טיפה כחולה ונקפוץ. אני אמור לפרק אותם, הבנתי. עכשיו אני צריך את זה? לא! אוקיי, בוא נקפוץ. בוא נקפוץ. בוא נקפוץ, יפה, וטיפה אדומה, לקפוץ, לקפוץ, לקפוץ! לא, עוד שלב, אוקיי, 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 תנו לי את זה, תנו לי את זה, קדימה. הופה, הופה, והופ! דינג דינג דינג, do we have another round? אני חושב שכן. הוא שומע, אוי מיי גאד, זה בוס. מה, מה לעשות? אוף, מיי גאד, אני אקרא אותו. אומי גאד, אני אקרא אותו. יש! לקפוץ! יש, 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 יש! יאס! 5 פוינט! בום בום בום! אוקיי, אז יש לנו כבר שתי מדליות, בוא נראה אם אפשר משהו עם שתי מדליות, בוא נראה. אוקיי, שתי מדליות זה קוש משקה. אוקיי, מה זה מביא לי? בטח משהו גרוע. או, הוא אכל את הכוס, אוקיי. תפוס את זה! לא, אל תגיד לי שאתה לא מגיע, נו! הופה! מה קורה פה? מה קורה פה, לעזאזל? טוב, זה לא עבד! אתם יודעים מה זה אומר, מדליה שלישית.
אומייגאד, מה? או! מה? או! מה? מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות? פשוט שזה לא ימרח אותי כאילו? או לא! לא, זה מה אני אמור... לא! אוקיי, אוקיי, אני בסדר, אני בסדר, אני בסדר. מה אני אמור... מה? למה? לא! למה זה יורד? או! זה טוב או רע? לא יודע, אני בורח, אני בורח. פצצה זה רע. אומייגאד, מה זה? אני אמור לעלות לשם? אוקיי, אוקיי, אוקיי. הצלחתי! הצלחנו! 5 פוינט! אוקיי, אוקיי, יש לנו מדליה שלישית, חברים. בואו נראה מה הוא יכול לתת לנו. קדימה, קדימה, בואו נראה. בום, בום. מדליה שלישית מביאה לי כפתור. אני לא יודע מה זה אפילו. בואו נראה. או, זה גלולה. הופ. אוקיי. יפה! קדימה, קדימה, אתה... טוב! תן בראש, פוסטר! זה בשביל שעכשיו אני אזיז את הידית ואני מספיק חזק, כי קודם אמרתי לכם שהוא לא חזק מספיק! יפה! אוקיי, ידית, קדימה! תן! כן! כן! כן, שעת של... לא, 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 לא! יפה, הצלחנו להפיל את זה חברים, ונשרו לנו הידיים, סבבה, הגיוני, הגיוני. יפה, הוא הצמיח ידיים, גם כן, לא! די לקחת לי את הדובדבן, מי זה היד הענקית הזאת? לא, מה אתה מחזיר לי את הארנב הקרח, אומייגאד. אומייגאד, מה זה המסיבה הזאת, מה קורה? זה כל הבוסים שעברתי, אתם רואים, יש פה את הבוס ויש פה את ה... הבנתי. יפה! אז כן חברים, זה היה הפרק להיום, פרק 3 של צ'אט של מגנוק מזלוק, אני מת עליו, זה הפרק יחסית ארוך, כי היה שם את השלב עם הפאקמנים והכל, אבל עדיין מאוד מאוד מגניב. אני נהניתי מאוד, מקווה שגם אתם, אם עדיין לא ראיתם את הפרקים הקודמים, תשלימו אותם, הלינקים למטה בתיאור, וכמובן תנו בלייק אם נהניתם ותירשמו לערוץ, אם עדיין לא נרשמתם למרות שבתחילת הסרטון ביקשתי מכם להירשם. אוהב אתכם המון, אוהב את צ'אט של להתראה בפרק 4 חברים, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!